סליחה, סליחה, מה זה? מי זה? אתה לא שון. הגעת אחד היום. היי, נירו. זה קוצ'יק. מה אתה עושה פה? איפה כל הכישלונות העסקיים האהובים עליי? בואו לפה, בבקשה, לסלון. הקייטנה שאני מממן לכם נגמרה. בואו לפה. למה אתה צועק? נירו, אנחנו שומעים טוב. באמת? כי נראה לי שלא שמעתם שום דבר ששמרתי בשבוע הזה. זה אתה צועק. נירו, הגנת עוד איזה חסות שתגרום לכולנו להקיא? יש למישהו עוד משהו חכם להגיד? איפה גולן? גולן! או, היחיד ששווה להשקיע בו. שמעתם? אני רוצה לדעת מה עשיתם פה כל השבוע. מישהו יכול להסביר לי? אנחנו יכולים לספר לך, אבל אז נצטרך להרוג אותך. מצחיק מאוד. אני נתתי בשבילכם הכל. זייפתי בשבילכם בידוד, שזה הדבר הכי מגניב שקורה כרגע. ארגנתי לכם מלון בוטיק מושלם, ארגנתי חסויות, קניתי לכם אוכל. מה הייתם צריכים לעשות? בסך הכל הייתם צריכים להעלות סרטונים, לייצר קצת תוכן צעיר ומגניב? עשית מה? ארגנתי מלון בוטיק מושלם, ארגנתי חסויות. לא, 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 קודם, קודם. אתה זייפת את הבידוד? לא הבנתי. ברור. מה נראה לך, שכל המיוצגים שלי קיבלו בול באותו הרגע הודעה להיכנס לבידוד? וואו, את מה זה תמימה? רגע, אז איך השוטרים באו לבדוק שאנחנו באמת בבידוד? אני לא מבין מה הבעיה. תגידי, את קוראת לעצמך סוכנת שחקנים? אני אסביר עוד פעם. אני צריך שני שחקנים שיגלמו שוטרים בכמה סצנות של תיאטרון, אבל ברחוב. לא, לא תיאטרון רחוב. לא צריך אותי שאני פשוט אשלחי לי שניים. מה הבעיה שלך? וואו, איזה גאון אתה. נכון? עכשיו אני מרגישה שההפתעה שהכנו לך ממש מגיעה לך. הפתעה? אני אוהב הפתעות, איזה הפתעה. בוא, הייתי. בוא, הייתי. כיף. שם. אבל מה זה פה? הפתעה? מה זה הפתעה? את יודעת שאתה מיוצגת האהובה עליי, כן? כדי שתראה את ההפתעה. תכנס. מה זה? מה יש פה? הפתעה! מצחיק מאוד, סתם! תפתחי את הדלת, זה לא מצחיק, סתם! סתם! וואי, כמה מרשמלו, מה יש פה? מה זה? אז שנצא לי נשום אוויר? יאללה. שנינו לבד, לבד בעולם. לומדים לאהוב מחדש כמו כולם. הבטחתי לך משהו מזמן, תמיד לצידך אני עוד כאן, ברע וגם בטוב, אותך לא אעזוב, כי רק בשבילך